היי חברים, כאן שמרית מ-ADHD שופ, הגיעו קריות פיטה וקריות משולשות וכדורי פיזיו לישיבה נכונה ותנועתית לילדים עם הפרעת קשב, וזו הזדמנות להראות לכם אותן ואת ההבדלים ביניהם. אז הקרית המשולשת, זה הגודל שלה, היא 25 סנטימטר על 25 סנטימטר, היא מאפשרת תנועתיות, כמו שאתם רואים, בכיסא. הילד בעצם יושב בכיסא ויכול לנוע בכיסא, ו... במקביל, היא מייצבת את הגב לזווית הנכונה לישיבה, ככה שזה מעולה לילדים שנשפחים בכיסא. והכרית פיטה, ככה נראית, היא תנועתית, היא מאפשרת תנועתיות בכיסא, והיא מאפשרת גם תרגילי שיווי משקל. בעמידה אפשר לשבת עליה על הכיסא, או לשבת עליה על הרצפה. גם הכרית פיטה וגם הכרית המשולשת הן כריות אוויר, הן מגיעות עם השיבה, אפשר למלא אותן דרך החור, אבל אנחנו לא רוצים למלא ככה שיהיו מתוחות עד הסוף, אנחנו רוצים את התנועתיות הזאת, כדי שהילד יישאר תנועתי בכיסא, ובעצם זה עונה על הצורך בתנועתיות, וככה הם הרבה פחות קמים מהכיסא. אז הכרית פיטה והכרית המשולשת והכדורי פיזיו, הם פתרונות מעולים לילדים שקשה להם לשבת לאורך זמן. תמצאו אותם באתר שלנו, וכתראו את ישיבה נכונה. ביי.